המאבק שלי לא מתחיל מהיום. אני אחד הראשונים שהקימו את המאהל מעל גבעת הקרשים. זה היה בערך לפני 25 שנה. 5 שנים חיינו בצריפין. אני עוד זוכר את הפינוי במלחה. זה היה יום חורפי. הייתי על הגג עם עוד 50 איש שבאה המשטרה להרוס את הבית. היה אחד נחום חמיס. הוא בא ועלה על השופל והתחיל לדהור לכיוון הזינזנה. אני עמדתי מלמעלה והייתי המום. ואז שמענו ירייה. אני לא אשכח אותה. זה חרוט לי בתוך הלב. שוקי, בוקר טוב. אני עדיין ממול. אני שואל אותך איך ישנת בלילה, ואם היה לך חם, ואם הכל כרגיל. אני ממשיך להיות כאן עם כל הקור של ירושלים. מה שכן, אם מצאת לי אדם אשר מוכן לשלם עבורי 10,000 שקלים ולגמור עם הסבל שלי. ואז גם אני וגם אתה יכולים לישון בשקט ורק שיהיה חם בלב. תודה ממני. נון לב. אם יש לך לב, אז אני מבקש בכל לשון של בקשה לבטל את צו הפינוי כך שיהיה לנו פורים שמח. עובדיה לא סוחב לבד, עובדיה כולנו איתו, כולנו נלך איתו באש ובמים עד שנמצא את הפתרון. ביום של הפינוי של עובדיה אנחנו נארגן אנשים, כל הפריפריה תגיע לנווה יעקב, לבית של עובדיה, אז נצטרך לשרוף צמיגים, אנחנו נשרוף אם אנחנו נצטרך להתבצר בתוך הבית יחד עם עובדיה, לא לתת להם את הפינוי. אנחנו נעשה הפגנות, אנחנו נשתולל, אנחנו נעשה רעש עד שימצאו את הפתרון של עובדיה. עובדיה זה אחי ואני לא מוותר עליו, לא מוותר עליו. תגידו ספציפית איך אני יכול לעזור לכם. כמה החוב? אני בתור 8, פצוע עם פריצות דיסק, מצב הכי קשה שיש, ואמרו לי שקבל דיור ציבורי אני צריך רק שמישהו ימות. הפתרון בשביל דיור ציבורי, הממשלה צריכה להתחיל לבנות, אם לא המצב יהיה מאוד מאוד חמור. אין לנו מה לאכול בבית, אני מקווץ נדבות רוב הזמן,
בשביל להכין את המשפחה שלי. והבן אדם הזה גם מצב קשה לא פחות ממני. אם המדינת ישראל לא תפתור את הבעיה של הדיור הציבורי, הרבה אנשים יצאו לרחובות ויפילו את ביבי מהשלטון. עובדיה ומרים בן אברהם, בני 60, קיבלו לדירתם צו פינוי מעמידר ב-27/2/2012. לא ניתן לזה לקרות בשום מחיר. וואי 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 וואי. טוב, מה אני אגיד לך? השם יעזור לכם, מה אני אגיד לך יותר מזה? אבל איך מדברים? פה, איפה? יהודים יקרים, אתם בתחנות, עם הגשם שם, רבותיי. ידע שקרה לכם. אין אוכל לילדים, רבותיי. תתעוררו. אחי, הציונות זה נזק למדינת ישראל. הציונות זה נזק למדינה. ציונות זה נזק למדינת ישראל. ציונות שוגעת בחדשים. זה ראית? כן. שישבת איתו. יהודה לא ראית את זה, נכון? ישבת פה איתו. עובדיה בן אברהם. שכן הגיע היה מאיר תורג'מן המלווה את זכאי הדיור הציבורי בעיר במשך זונה בן זונה, זה מאיר תורג'מן. לא רוצה לעזור, הוא סתם זה מלשין זה בן זונה, זה זמין כפה המשטרה זה. תורג'מן. בגללו קיבלתי פעמיים הרחקה מירושלים 10 ימים. אנחנו 7 אנשים. למה אני לא בא לעשות הפגנה כמו שאתה עושה? למה? כי אם אני אעשה הפגנה כמו שאתה עושה, קחו לי את הילדים. קחו לי אותם. היה לי איום, באו לבית שלי, פעם רצו לקחת את כל הילדים. מה, אני טומטם שאני אעשה דברים כאלה? אני פה ליד עובדיה. מחכים, רק שיצאו, נראה מה יהיה. מהעמידה צריכים לצאת עכשיו. הוא יושב, שובת רעב, תאמיני לי. כן. הוא נשאר פה כמה ימים, יומיים, 3, עד שיתייאש. אבל אין להתייאש, מחר יום זה יהיה סוף. אל תדאגי לו, שמחי עליו. יהודי מרוקו יש להם הכי אומץ שיש. מה אתה חושב? הגרוזינים בדיבורים אלופים. יש אומץ כמו המרוקאים. מי יושב בבתי כלא הכי הרבה? המרוקאים. מרוקאים מבצעים בשטח, לא מדברים. כל העבריינים הירושלמים, מי הם? מרוקאים אסלים. ומי גרם להם להיות עבריינים? הציונות. התימנים גם לא חסר להם. תימנים הם ילדים טובים, עזוב. יש לי גם שכן מסכן על הפנים. מסכן גם מחפש עבודה. בעיה שלך אותו בעיה שלך. אנחנו בארץ פה אוכלים אותה. גדולים, מרוויחים על הגב שלנו. זה לא שוקי? מעשן? אני חושב, אולי העצבים שלו, הנה הכיפה והכל, זה שוקי, מה קרה לכם? לא, זה לא. שוקי יותר שמן. נכנס. לא, זה לא. אמרתי לו, ברגע שאתם באים לפנות, אני מפרק את כל מה שהשקעתי, השקעתי המון. הוא אומר לי, זה עבירה פלילית. אמרתי לו, מה זה עבירה פלילית? ומה שאתם עושים זה לא עבירה פלילית? תאמין לי, שוקי ירד עליי. בואו נתפלל. כשהיית לבד אבל, נכון? כן. בואו נתפלל. אף פעיל לא היה. אף אחד. הוא מסתכל מהחלום, ממזר. עכשיו הוא מדבר איתי, הוא אומר לי, טוב, תיקח את זה, אני הולך להתפלל מנחה. בוא איתי תתפלל איתי מנחה. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אעמוד ואני אפול? אני חלש. הוא אומר לי, הבעיה מתחילה מעכשיו.
הכנסתי אותו ללחץ. הוא חזר, התחיל לדבר, אמרתי לו תשמע. מה לדבר? סתם לדבר. סתם. איך להשיג את הכסף, אמרתי לו תשמע. איך להשיג את 10,000 שקל? הוא אומר לי טוב, בוא נשתה כוס קפה, אמרתי לו אני לא יכול לעמוד, לא יכול כלום. פתאום באמצע הדיבור ברח לי. הדובר של ראש עיריית בית שאן. הספיק לכולם. חבר'ה, ביקשתי לעשות הודעות, אז בוא ניתן רגע למתן לתת אותן. מי נתן לו אותו? אז דברו איתי בסוף. הבנתי שאתם ששוקי נכנס שם לפגישה, אני גם לא הייתי. נראה לי שיש התקדמות עם שוקי שהוא ירד אליי היום, הביא לי שקידים ותמרים. באמת? ירד עם קרטון או בלי קרטון. איך ידעתי שאני אלך? הוא רוצה שתתקע שורשים שם, זה נתנו משפט. אז זה נשאר אצלו. יבוא, הוא יקבל את זה. ואמרתי לו שאני החלטתי שאני נשאר במקום. הוא אומר לי, אתה לא רוצה ללכת לגמחים? אמרתי לו, לא. יש לך פתרון, תמכור אותי ב10,000 שקלים. הוא אמר שאני שווה יותר, אמרתי לו, אם אני שווה יותר, אז תקנה אותי אתה. ונראה את ההוצאות נעשה שיחה קצרה של סיכום כל הדיונים על נושא האסטרטגיה במשא ומתן ונקבל החלטה לגבי הקו. החוב יחר פיפיות על הצוואר שלך, על הראש שלך ושל מרים עד שמטפלים בזה. אני קודם כל חושבת שהדבר הכי נפשע והכי נבזי זה שהם לא התחילו את המשא ומתן בכמה כסף אפשר לפתור את הבעיה. הם קודם כל שלחו צו פינוי. בסופו של דבר אנחנו הולכים לעשות פה איזושהי עסקת חבילה. זאת אומרת, גם כשנהל משא ומתן, תמיד נעדכן אתכם אחר כך. תגידו, תשמע, מלחמה עד הסוף, סבבה, תגידו, תסגור. עובדיה כל הזמן מול עמידר, כל הזמן שעובדיה שם, מי שיכול להיות שם איתו, פשוט להגיע לשם. יש עוד בסיס, שזה הפקסים, שכל הזמן לשלוח, כל הזמן להפיץ אותם, כמה שיותר שהם יקבלו זה כמובן יעזור. חייבים לעשות איזושהי פעולה מסיבית, גדולה, יותר רחבת היקף באמת, כפוש אחרון, ולהתכונן ליום הפינוי. כי אני עם כל הדיבורים פה, אני מאמין שאנחנו בדרך לשם. אפשר להחליט יום שלישי ב-10. נכנס שם לפגישה, אני גם לא הייתי, זה מה שקורה ביום שלישי ב-10. התכנסנו כאן, כולנו, לשמוע את עובדיה בן אברהם. אם שוקי לא רוצה ללכת אליו, עובדיה יספר לו את הסיפור ויסביר לו טוב מי זה עובדיה בן אברהם. עובדיה, שוקי, אני רוצה להגיד לך רק בוקר טוב. השאלה שלי, אם ישנת טוב בלילה ואם הגרעין החלב גלש לפני שתמזוג אותו לכוס. אני רוצה להגיד לך שאני נמצא פה עד היום האחרון שלי. במידה ואני יקרה משהו, רק אתה תיתן את הדין. אין כאן מסרים. עדיף שנשב ונגמור עם הסיפור. תשאיר לי קצת מהכוס קפה. אל תדאג, אתה לא תהיה לבד. אל תדאג, אתה לא תהיה לבד. עכשיו דיברתי עם שוקי, אני ויהודה. שוקי אמר שהוא מוכן לגמור עם כל הסיפור הזה, שעובדיה יביא לו הוראת קבע של 800 שקל לחודש. זהו, והוא מקפיא את הכל. כמה זמן עד שיהיה ועדה בתל אביב ויחליטו מה עושים עם עובדיה. אני אומר דבר כזה, התמונה עדיין לא ברורה. הוראת קבע עד לוועדה שתתכנס, שזה חודשיים, 3 יכול לקחת מקסימום, שאז יחליטו שם להפחית לך את השכר דירה
ודמי רצינות, משהו שאתה יכול לתת על החוב. תן 500 שקל, אתה לא חייב לתת 1,000 שקל. זהו, מה? קודם כל תחתים להוראת קבע, תגיד לו זה מה שיש לי. 500 שקל? ו500 שקל, לא תגיד לו עד חודשיים 3 אני אתן לך, אין לי עכשיו. זהו. אתה מבין מה אני מתכוון? חשוב להם ההוראת קבע. לא, אני לא רציתי להביא לו הוראת קבע כי הוא לא סגר איתי על סכום. אם הייתי מביא לו הוראת קבע ולא סוגרים על סכום, הוא יכול לקחת את הכל, כי זה ייפוי כוח. מחר אנחנו מנצחים אותו. הניצחון הזה שלי זה של כולם, של כל המסכנים מה שעושים להם. ואני מלא, אני כבר עשיתי את שלי, אני בן 60. אולי אני אעשה משהו של כולם. יא שוקי. נראה מחר מה תציע לי. מזג האוויר סוער במיוחד. אורי ארליך מביא את סיפורו של דייר עמידר שמוצא את עצמו מחוץ לבית ביום הכי סוער בשנה. עובדיה בן אברהם, דייר הדיור הציבורי בשביתת רעב אל מול משרדי חברת עמידר בירושלים. אנחנו פה עם עובדיה בן אברהם ואנחנו רוצים לשמוע ממנו דיווח על היום. בבקשה עובדיה. היום אחרי צהריים עובדיה, מה שלומך היום? תסכן לנו את היום הזה. אחרי 4 ימים של סבל הגענו לפשרה, אבל זה לא סופי, כי יש צ'ק שתקוע אצל ליאנה, ואני חושב שהעסקה, אם הצ'ק הזה לא יגיע, הוא ייפול, ואני מקווה לטוב. אז נתנו לך עד ביום שלישי, נכון? עד מחר. מה עד מחר? הכסף. דיברת עם ליאנה? הם דיברו איתה. מה אומרת? לא, עובדיה לא יוצאים מהכיס שלו, אני לא נותן לו. מה יוצאים מסכם? מאיפה יש לו? לא, תוציא שקל, 2, תגיד לה, זה מה שאני יכול לתת. אז מה אתה צריך יותר? יותר מזה אין. שזורק בן אדם לרחוב, בגשם, מה עובר עליך? זה עמידר? חברה שאמורה לדאוג לאנשים, זורקת אנשים לרחוב? איזה מין חברה זאת? תרד למה אתה מדבר איתנו ותסביר לנו למה בן אדם בן 60 צריך להיזרק לרחוב? למה? מה זה צריך להיות? שוקי! תרד למטה! תדבר עם העם! יש להם דירות מפה עד להודעה חדשה, שהם לא, סתם סגורים ככה. הם לא בשימוש. אתה מבין? במקום לתת אותם לאנשים שצריך, אנשים שיקחו יוזמה
כן? שיהיה להם ביצים. איך? איך? להיכנס בכוח. אבל אז הם אומרים, אז בוא תגיד. שלא הולכים במוח, הולכים בכוח. ואם צריך להפעיל, עוד יותר כוח. אנחנו לא ניתן להם לפנות את עובדיה! שוקי, אני קוראת לך לחשוב טוב טוב על המצב של עובדיה! איך ישנת בלילה? שוקי, היה לי את זה ביחד! שוקי, זה החוצה! שוקי, צריך לגבי את התקופות שלו ואת המעט כלכלה שנשאר לו מהכסף הזה. אני קוראת אותך להגיע להסדר לגבי צו הפינוי, לבטל אותם במיידי. שחברת אמורה להיות חברה משקרת. אדם בן 90 חולה, לא יכול לשרוד את היום-יום. הפסקת הפינוי צריכה להיות הפסקת הפינוי שמטפלים בו. דיור ציבורי! דיור ציבורי! כשאני מסתכל על האנשים שמביטים עליי, אתה רואה שכואב להם. אבל זה המדיניות. צריך להילחם עם המדיניות הזאת, לשנות אותה. מי שאין לו, שיתנו לו. מי שיש לו, שיקחו לו. איי, איי, איי. אני לא רוצה להגיע לרחוב. למרות שאני כבר ברחוב, אבל אני לא רוצה למות ברחוב. سألوني من أقبل
באמצע הבא. חבר'ה, מה שעשיתם בשבילי, אני דורש לעשות בשביל כולם. ואני יודע שיש כמה בירושלים שצריך להילחם או שלהוציא את ביבי החוצה ומי שאין לו בית להיכנס לבית של ביבי. חבר'ה, אני אומר שהעקשנות היא תמיד מנצחת. ובזכותכם אני מקווה שהילד שלי לא ייזרק לרחוב, כי אין לי מקום אחר לקחת אותו, ואני לא מתכוון לוותר. אני אלחם
עד הדם האחרון שלי. הילד שלי זה כל כולי, המשפחה שלי לא תהיה ברחוב, ואני אלחם בכם. המחאה של קיץ 2011 יצאו מעמד הביניים, ביבי. אני אומרת, אם בארזים נבלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר? יגידו 40 שנה העשוקים, החלשים והמוחלשים, ביבי. מה יגידו אנשים שחיים משכר מינימום, ביבי? מה יגידו אנשים שחיים מביטוח לאומי? אתה מצפה מאיתנו לחיות בכסף שאין לנו, לשכור דירה ממה שאין לנו, לקנות אוכל במה שאין לנו, והיום אתה גם מפנה אותנו לרחוב, ביבי. אני פה משנת 67, ביבי. עקרו אותי מהבית שלי, ביבי. ואתם תשלמו על זה. זה לא הולך לעבור לכם בשקט. אם אין לכם דיור ציבורי, לא בניתם אותו 20 שנה, פאק אוף. אני מוכנה לוותר על הדיור הציבורי. אני רוצה חלקת אדמה במדינה הזאת. ואני אקבל חלקת אדמה במדינה הזאת. את הדיור הציבורי שידחפו חזרה. אין להם דירות לתת לנו, אנחנו ניקח שטחים. גם לנו מגיע. אותנו זרקו לשיכונים בשנת 67, והיום מה ביבי עושה? מוציא אותנו בדיוק מאותו שיכון שהכניס אותנו. אם אתם חולים, אתם מוזמנים ללכת לאשפוז, לטיפול. ההיגיון הזה הוא לא מקובל, הוא פשע כנגד האנושות, הוא פשע כנגד